מי שעוקב אחריי בסטורי בזמן האחרון התחיל לקלוט שאני אומרת מלא מה לוז, שמה לוז ואין לי לוז ולמה אין לנו לוז, ואני גמורה מעייפות, ישנתי 4 שעות בלילה ואני חושבת שאתם תראו את זה בבלוג היום. אתה יפה? אני כמו תיירת, אפי. אוקיי. אני תיירת, עכשיו זה מוזיקת רקע ונלך. ואז יש slow motion ואז מוזיקה ממשיכה. כמה גניבה זה יהיה, את מתה, זה יהיה פיפי, אני אראה לך פיפי. פיפי. ואיך אני רזיתי? ליאת, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. איך אני עושה באינסטגרם? תודה רבה לליאת ולשם. אני הולכת להדביק את כולם עם זה. כולם ידעו מה הלוז. למי שאין לוז, להתחיל לקבוע לוז, כי מה הלוז? טוב. זה מובי. לקחתי רישק עם תות, בננה, מנגו, מלון ופקן. זה הולך להיות טעים. אתם תראו. הנה זה הלוז. תזכרו, מנגו, תות, בננה, מלון ומלא פקן מסוכר, מלא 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 מלא, ומי שעושה את זה ומלא תמונה ועושה ומתייג אותי ואומר השייק של אנג'ל, אני מלא אותו לסטורי. אל תשתו, זה מגיע. עליי, את לא סומכת עליי. נתקע לי הפקן. אני שמה. תעצור, תעצור. תודה. חייב לעצור, זה החוק. אני בתור נהגת חדשה יודעת את החוקים. זאת ירין, היא קלה היום. קלה, אבל קלה וחתן. מה לוז? כוכבת הבלוג. תקשיבי. אם יש סנדר כפול את מתה, אני שומרת אותך. You can stand, please. I am from Hong Kong. Hong Kong, אמא שלך. מה הלוז? שלום חברים. אנג'ל פובי. מה זה הבלוג של אנג'ל? זה הבלוג של הנפל? של הנפל? בוא נשתלט לאנחל על הבלוג. על הבלוג. זה בבלוג של אנג'ל. אנג'ל זה נדיש, אנג'ל לא מבינה. אנג'ל, אוהבים אותך פה? יש לי ולוג משל עצמי. וואו. אני בן אדם עצמאי. איזה כיף. כן. יואו. יואו, איזה יפה את. עכשיו אני אהיה אנג'ל במיוזיקלי. מירי, אז מה העניינים? סקודי בו פאפ פאפ. שיעור. אני אעשה לך. יש לנו את זה, יש לה. אז מה הלוז? עכשיו אנחנו נרקוד את הלוז. תצטרפי, הלו, איזה חוצפה. רק בגלל כל מה שהולך לי בבלוג, אין לי חברים, אין לי בן זוג, אין לי חברות, ואמא שלי נטשה אותי. נטשה? יצא לי גומה. עוד פעם? לא. אני בכל זאת לא נראה את זה, מה את עושה לי את זה? כן, לא נראה את זה, אין לו לוז. יש לי מלא פצעים. לא רואים. ואני לא אוהב את עצמי. Fantastic.